משנת 44-48 הוא שירת במשטרת היישובים העבריים, היה פעיל בשירות המודיעין של ההגנה. במקום המדינה הוא התמנה לקצין המודיעין של מחוז ירושלים, ובתחילת 1949 הוא התמנה למפקד ענף המודיעין. באותה שנה הוא מונה לסגן ראש שירות המודיעין, וב-1950 התמנה לראש מחלקת המודיעין במטכ"ל. התפקיד הידוע שהוא מינה ב-1954 כראש אגף המודיעין בצה"ל, ואחר כך תפקידים נוספים בצה"ל כראש מטה פיקוד צפון, מפקד חטיבת גולני, ממלא מקום אלוף פיקוד המרכז ועוד כהנה וכהנה. בשנים 60-61 הוא היה נספח צה"ל בבריטניה ובסקנדינביה. ב-61, שנה חשובה, כי אני נולדתי בה, הוא פרש מצה"ל, ובין שאר התפקידים שמילה לאחר פרישתו היה מנכ"ל מפעל שמן, מנכ"ל מכון הייצור, יושב ראש חברת החשמל, יושב ראש תעשיות לייזר, ואתה יודע, תקצר. אני, שמענו על הדמות של בנימין, פרופסור רייכמן הכיר אותו יותר טוב, יותר זמן ממני. אני חייב להגיד שבתחילת הדרך של המכון, שהיו הרבה מאוד ספקות לגבי המהות של המכון, הפעילות שלו, היתרונות שלו, בנימין הביע בצורה מאוד ברורה את האימון שלו בצורך במכון כזה, את הנכונות שלו לסייע בחשיבה ולפתח את הפעילות של המכון, וכך אני מודה לו ולשבע לך, ואני מקווה ומאמין שלא יהיה עוד מעניין ומעניין לזכרו. תודה רבה, בועז. בדברים על אבא, אורית לבנת, ביתו של בנימין גיבלי, אני מרשה לעצמי לומר, בתור מי שקראו לה רפפורט כשהיא רפפורט, וליפקין כשהיא ליפקין. בנימין גיבלי, זכרו לברכה. אורית, בבקשה. אורי אמר, הוא דיבר בקצרה על חוסר שגרתיות של הטיפוס, אז זה בעצם תמהיל של הדברים האלה. לבחור בשבי. לבחור בשבי זה החינוך, זאת המסגרת, זאת החברה וזאת המדינה. מסגרת שמעצבת דעות, מתקיימת מאידאות ומציבה את הדרך. יש בה ביטחון, אבל אין בה חום ואין בה חופש. בין מחר לגלות עוצמות וכוח בתוך השבי. לפלס בדרך משלו, מיוחדת וחזקה. אדם עם כישורים אינסופיים שלא למד שיש גם חופש. חופש שלא מחליש. חופש שמוביל אמת משלו. אמת של יצירה. אמת חזקה ויציבה. אמת של דרך ייחודית רק לו. אבל הוא בחר בשבי. עיניים רגישות שרואות הכל. נשמה בעלת נתינה אינסופית. במאבק תמידי לחפות מתוך אמונה שזאת הדרך. ואני נשארת עם הידיעה שאם רק ידע את הדרך לחופש, העוצמות, היצירתיות והרגישות היו מביאים אותו גם למקום של שקט. קווים למחשבה. תודה רבה לכם, ושלום לכם כולכם. ביום רביעי, ה-23 בנובמבר 1983 בבוקר, התבקשתי להגיע למשרדים הצנועים מאוד אז של ענף קשר לעיתונות בדובר צה"ל והצוקולות בתל אביב לקבל משימה. הייתי אז הכתבת לענייני צבא של העיתון דבר, היה דבר כזה, אישה ראשונה ויחידה בתפקיד הזה בעיתונות באותם הימים אגב. ובהגיעי לשם, תחשבו על ימים שלפני הסלולרי וכשהביפר הוא רק מצפצף, בהגיעי לשם התבשרתי שאני הפול של העיתונות הכתובה למבצע שיחל בשעות אחר הצהריים המאוחרות, מבצע שלקראתו נדרכנו כבר מזה זמן, אם כי לא זמן רב יש לומר, עסקת חילופי שבויים.
שישה חיילי הנחל, מתוך שמונה שנשבו קצת יותר משנה קודם לכן, בעת ששחרו במוצב חמדון ושהיו מוחזקים מאז בידי הפתח, יחזרו הלילה הביתה בתמורה לכ-4,700 מחבלים העצורים במחנה אנצר בדרום לבנון מאז מלחמת שלום הגליל, מלחמת לבנון הראשונה, ועוד 65 מחבלים הכלואים בישראל, אשר אמורים להיות משוגרים דרך נתב"ג ליעדים באירופה ובפזורה הפלסטינית, אם אני לא טועה, אלג'יר ומקומות נוספים. הלילה ההוא בנתב"ג, המפגש ליד כבשי המטוסים עם אלפי המחבלים המגיעים באוטובוסים מאנצר או מבחה 27, חלקם הוצאו, קשורי עיניים ולבושים בחליפות טרנינג חדשות, לבינינו קומץ מצומצם של עיתונאים עם עיתונאי הפול, הוא מפגש שלא ישכח. שיעור מרתק בעיתונות, בסכסוך הישראלי-פלסטיני, אבן דרך בכל מובן. פאסט פורוורד, ב-18 באוקטובר 2011, 28 שנים חסר חודש וקצת מאז אותו לילה, אני מתייצבת בשעה 6 בבוקר לבקשת מערכת גלי צה"ל, מקום עבודתי הנוכחי, בבח"ש 8, בבסיס תל נוף, לסקר את עסקת חילופי השבוי, גלעד שליט, ב-1027 המחבלים האסירים בבתי הכלא בישראל. מוצבת לסקר את שובו של גלעד הביתה אחרי 5 שנים ו-4 חודשים בשבי החמאס בעזה. לא קומץ עיתונאים, אלא מרכז תקשורת ענף בפתח בח"ש 8, וזה לא ההבדל היחיד, וגם לא ההבדל זניח במשמעויות שלו לעניין העסקה בין אז לעכשיו. 28 שנים, הנתון הזה אני מודה, היכה בי באותו בוקר, לא רק במושגים של כמה אני הזדקנתי מאז, אלא 28 שנים שעברו, וכאילו במובנים רבים לא עבר אל הרגע ודבר לא השתנה, או שכן, כל כך הרבה השתנה. מדינת ישראל בעסקאות שבויים עם ארגוני טרור, זוהי הכותרת של הערב הזה, כך נעסוק. נבדוק את התופעה הייחודית הזאת, שיש לה דינמיקה משל עצמה, כך נראה. נשאל האם זו כרוניקה של תהליך ידוע מראש, האם הריטואל הזה הוא חלק מה-DNA שלנו, כמו הסכסוך עצמו. נשאל מה הסיכוי לשבור את הספל הזה, ומה זה אומר עלינו. רשימה נכבדת וארוכה זה רק מקצתה של סוגיות לפנינו, ננסה להספיק כמיטב יכולתנו בשעתיים, שעה ושלושת רבעי שלפנינו. איתנו בשביל להשיב על השאלות האלה, חבר הכנסת, תת-אלוף במילואים, פרופ' אריה אלדד, איש האיחוד הלאומי, לצורך העניין כאן גם מפקד, גם פוליטיקאי. אחריו פרופ' עוזי ארד מבית הספר לאודר לממשל דיפלומטיה ואסטרטגיה, כאן במרכז הבינתחומי, לשעבר ראש המועצה לביטחון לאומי. דוקטור רונן ברגמן, עיתונאי וחוקר וחבר, מחבר הספר מדינת ישראל, תעשה הכל. דוקטור בועז גנור, ראש המכון למדיניות נגד טרור במרכז הבינתחומי בהרצליה, ואחרון אחרון חביב וכה חשוב, עורך דין אמנון זיכרוני, מהמעורבים עמוקות בעסקאות הללו מזה שנים. שנים עוברות, אמנון זיכרוני נשאר, וגם תהליכי עסקאות חילופי שבויים. למרות שכל המשתתפים יספקו לנו פרספקטיבה נרחבת ורבת היבטים לנושא הזה, אין לכך שהטריגר לדיון הזה שלנו היום הוא עסקת שנים בטבע הימים הללו. לכן ראשית אני מבקשת ממך, רונן, צריך להגיד, דוקטור רונן ברגמן, שהמגזין של ניו יורק טיימס פרסם רק באחרונה כתבת שער שלך, המגוללת את עסקת שליט ומנסה לסרטט איזשהו פרופיל פסיכולוגי של החברה הישראלית לאור העסקה הזאת ועסקאות קודמות. ממך אני מבקשת משימה עיתונאית, איתה נפתח, בקצרה, ממש בקצרה, לתת לנו תקציר של העסקה של גלעד שליט, 7 דקות. הוא יכול הכל, תאמין. תודה על המילים החמות, אני חושב שחקן עם מילים חמות, הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות זה ללכת. בכל זאת אני אנסה. הייתי אומר כך, גלעד שליט, ממש בקצרה, גלעד שליט נכתב ב-25 ביוני 2006, במשהו שאפשר להגדיר אותו ככישלון טקטי, מסיבות שונות לא ניכנס אליהם עכשיו, כישלון טקטי של צה"ל, מרמת הפלוגה, מי שקרא את הדוח של אלוף גיורא איילן, מרמת הפלוגה לרמת המטכ"ל, אבל כישלון טקטי בלבד. וכאן אני מצטט את יובל דיסקין, ראש השב"כ לשעבר, שאומר,
במדינת ישראל, כמו במדינת ישראל, כישלון טקטי הופך בסוף לפיאסקו אסטרטגי או למשבר אסטרטגי גדול. מהנקודה הזאת, פרשת גלעד שליט בעצם הולכת בשלושה נתיבים שונים, מקבילים, שבסוף מתכנסים או לא מתכנסים לכלל העסקה שציינו באוקטובר. אגב, העסקה נחתמה כמעט באותה שעה על השנייה שנגעו מלא יום השנה לנפילתו של רון ארד בשבי. צחוק ההיסטוריה. שלושת הנתיבים. הדבר הראשון, הניסיון של קהילת המודיעין הישראלית לאתר את גלעד שליט, ואולי ליזום מבצע חילוץ, נוסח מבצעי חילוץ אחרים כדי לשחרר אותו. הניסיון הזה נכשל. אנשים כל הזמן שואלים איך יכול להיות קהילת המודיעין הישראלית הגדולה, התשומות האדירות שמושקעות ברצועת עזה, ובאמת בהצלחה גדולה, ראינו את ההצלחה הגדולה במבצע עופרת יצוקה, אבל קהילת המודיעין הישראלית לא ידעה, וגם היום, בדיעבד, אחרי שהגיעו ידיעות נוספות, איננה יודעת איפה הוחזק גלעד שליט. בנושא הזה, בגלל שורה ארוכה של סיבות, ההתנהגות של החמאס בנושא הזה, ידו הייתה על העליונה, הצליחו למדר את הקבוצה שהחזיקה אותו, הביאו חוטפים מבחוץ שישבו איתו בתקופה הזאת, בכל אורך התקופה. בסופו של דבר, קהילת המודיעין לא ידעה ואיננה יודעת, ולכן גם השאלה, האם דרג מדיני היה מורה בסופו של דבר לצאת למבצע חילוץ, תחת הטראומה של מבצע נחשון וקסמן, נותרה תיאורטית בלבד, אינני יודע מה הייתה התשובה הזאת. הנתיב השני, נתיב המסע ומתן, בנתיב הזה אני אציין בקצרה כמה נקודות חשובות. סוף 2006 בעצם, סוף 2006, תחילת 2007, בעצם המתווכים המצרים שאז טיפחו בינינו לבין החמאס, הגנרלים המצרים שעוד ישבו בעזה לפני שגירשו אותם, לפני שהחמאס גירש אותם כשהוא השתלט על הרצועה, בעצם מגבשים את המתווה שבסופו של דבר על פי נחתמה העסקה. 550 משוחררים ברשימה שמוסכמת על ידי שני הצדדים במנה הראשונה, ועוד, סליחה, 450 ועוד 550 במנה השנייה ברשימה שתהיה מוסכמת רק או תיקבע על ידי ישראל. אז קורה דבר מעניין, המצרים, הגנרלים המצרים באים לישראל ואומרים, יש לכם כל כך הרבה אסירי חמאס, בואו תגידו את מי אתם מוכנים לשחרר. ומסיבה שאגב, גם המתווך עצמו, הפרדקל, לא ידע, ממונה מטעם ראש הממשלה על הנושא, לא ידע להסביר עד היום איך ולמה קרה, הוא אומר לא, תנו לחמאס להחליט, תנו לחמאס להציע את הרשימה הראשונה. עכשיו החמאס כמובן, מה יעשה? ירשום את גאה הריקן ברשימה, רשם את האסים הקרדים, סליחה, אני ביליתי את סוף השבוע ברמאללה, אבל עכשיו קר נאמר, בעצם מהנקודה הזאת והלאה, חמאס מסנדל אותנו וגם את עצמו באותה רשימה, באותה 450, והוויכוח מהנקודה הזאת עד השחרור, זה מי ייכלל ברשימה, והאם הוא יגורש, לאן הוא יגורש ולאיזה תקופה. במסע ומתן הזה עולה ויורד, יש פיק במרץ 2007, במרץ 2009, זה ראש הממשלה אולמרט שבסופו של דבר לא מוכן לחתום על עסקה, ועוד אחד לפני כשנתיים, סופו של דבר העסקה נחתמת. העסקה נחתמת, יש לה הרבה גיבורים, אנחנו העיתונאים, טליה יודעת, אנחנו נורא אוהבים גיבורים אנושיים דרכם לספר את הסיפור. יש את גרשון בסקין, איל השמאל שפרץ את הדלת, ויש את דוד מידן, איש המוסד שהגיע והצליח בסופו של דבר לתאם או לקבל איזו עסקה. בסוף, לעסקה הזאת יש גיבור אחד מרכזי, ולגיבור הזה קוראים בנימין נתניהו. בלעדיו אין עסקה. בנימין נתניהו לא רק ששבר את הטאבו שהוא קבע לא לנהל מסע ומתן עם ארגוני טרור, אלא הוא קבע ארבעה עיקרים, ארבעה קווים אדומים, בפיק הקודם של המסע ומתן לפני שנתיים בדצמבר 2009, הוא שבר את העיקרים האלה והחליט על העסקה. ועוד מילה אחת, וזאת הסיום על הנתיב השלישי, זה הנתיב שהייתי אומר שלא קרה בו כלום, וזה אמצעי לחץ אחרים שמדינת ישראל יכלה ולא הפעילה על החמאס, לחשוב כל הזמן אומרים מחוץ לקופסה. בנושא הזה מדינת ישראל לא חשבה מחוץ לקופסה. לא רק שהיא לא ידעה איפה גלעד שליט, לא רק שהיא לא ידעה לאתר אותו, בוודאי לחלץ אותו, אלא לא הפעילה שום אמצעים אחרים שיכלו איכשהו לקדם את הדבר הזה קדימה, בסופו של דבר הצטמצמה רק לשאלת הראשים, כמה ישוחררו ולאן ישוחררו. כי לקח לממשלת אולמרט 3.5 שנים לכנס ועדה שתשקול איך אפשר להקשות את תנאי הכליאה של אסירי החמאס, אולי לוותר להם על או לשלול מהם את האפשרות ללמוד באוניברסיטה הפתוחה תוך כדי, עוד הרבה מאוד דברים אחרים. בסופו של דבר, בגלל שאף גורם ישראלי לא לקח עליו את האחריות לכל פרשת שליט, לא היה אבא בעל עוצמה בירוקרטית במערכת הישראלית, כשבנימין נתניהו מגיע למקום שבו הוא צריך להחליט, האלטרנטיבה היחידה שיש לו זה או לחתום על העסקה, בתנאי מאוד קשים למדינת ישראל, ומי שעשה את רוב, אומרים לחמאס התפשר, מי שהתפשר זה בעיקר מדינת ישראל, אבל הוא או יכול לחתום או יכול לא לחתום, ולדון את גלעד שליט לעוד איזשהו זמן בשבי. היום אנחנו גם יודעים שהוא היה במצב קשה מאוד של תת תזונה ותת משקל ובסכנת חיים,
לא הייתה לו אלטרנטיבה. קהילת המודיעין הישראלית, הצבא הישראלי, המוסדות הישראלים לא ידעו להציע לו אלטרנטיבה אחרת. ואם יש, הייתי אומר, משהו שצריך לחקור, או לבדוק, או להפיק ממנו לקחים, זה למה אותו נתיב שלישי לא היה. אמרתי בזה. תודה רבה, רונן. הכותרת של הדיון, מדינת ישראל בעסקאות שבויים עם ארגוני טרור, תומנת בחובה, חבריי המתדיינים, את הבעייתיות כולה. ראשית, מדובר במלחמה אסימטרית בין מדינת ישראל לבין ארגוני טרור, ולא, זאת אומרת, בין מדינה לארגון לא מדינתנו. עסקת שליט גם מאתגרת את הכותרת הזאת בכך שהיא ממחישה את השאלה הבסיסית, מי באמת עושה את העסקה? אומר רונן, ראש הממשלה הוא גיבור, האם ממשלת ישראל או מדינת ישראל במובן של החברה הישראלית ובעסקת שליט זה בלט יותר מאשר אולי בעסקאות קודמות, שגם שם היה איזשהו לחץ ציבורי, מדינת ישראל, החברה הישראלית, בין מי למי מתנהל השיח ומי בסופו של דבר קובע את הכללים. אני רוצה לשאול אתכם, ותישארו איתי עוד במה שהיה לפני שנדבר על מה שצריך שיהיה, מה לא בסדר בתמונה הזאת שסרטט רונן ברגמן? מה בכל התמונה הוא הדבר שבעיניכם הכי בעייתי? התשובה על זכות סיבוב ראשון כקצר יחסית מתחיל מאמנון זיכרוני שם, בקצה ונלך לפי הסדר. אמן. תודה רבה. אולי אבל לפני כן להצטרף לחברים שהזכירו את בנימין. אני הכרתי את בנימין, שנים רבות, היו לנו שיחות. ניסיתי לשכנע את בנימין לכתוב ספר, ספר שידון בכל מיני פרשות במרכאות. ובנימין הבטיח לי שאכן נכתוב את הספר, אבל כנראה שהספר לא נכתב. לגבי השאלה שלנו, אני גם חייב להזכיר דבר אחד שרונן אולי הזכיר אותו ברמז. מיד לאחר חטיפת גלעד שליט אמרתי למי שצריך להגיד שמה שצריך לעשות, אמרתם, לחשוב מחוץ לקופסה, שצריך לחשוב מחוץ לקופסה ואפשר ומיד לחטוף לא חברי פרלמנט שנמנים על החמאס, אלא ישנם מנהיגי חמאס שנמצאים בעזה ובמקומות אחרים, שהם שווי משקל, שווי ערך, הם בהחלט קלף חשוב למשא ומתן. אמרו לי, איך, מה, למה, ככה? בסופו של דבר, כעבור איזה זמן, אמר לי מי שאמר שבדיעבד צדקתי. במרבה הצער הדבר הזה לא נעשה. כלומר, מבחינתך זהו הדבר, מכלול של דברים, בתמונה של סרטט רונן, זאת הבעיה בתמונה. זה הדבר שצריך היה לעשות מיד, וחבל שלא נעשה. בכלל, במשאים ומתנים, בהתייצות לחיילים שנחטפו, יש, הייתי אומר, שלושה פקטורים. האחד, שהוא חשוב, זה מודיעין. השני, שהוא חשוב, זה זמן. והפקטור השלישי זה לחץ. כאן אני מגיע אל השאלה שלך. אני חושב, אמר רונן שבנימין נתניהו גילה תעוזה או מצלב, אני בהחלט מסכים לך, אבל הלחץ היה הגורם המדרבן. אם לא היה לחץ, גלעד שליט היה נשאר במקום שבו הוא היה. אולי היה מעובר למקום אחר. וזה מה שקרה עם רון ארד, שמצאתי את עצמי במצב של מצד אחד זה שמנסה להחזיר אותו הביתה, ומן הצד השני זה שאומר לבני המשפחה, כאילו איש מערכת, אבל אני לא איש מערכת כי אני פועל מחוץ לקופסה, אומר להם בלי סוף, בלי ערב, תלחצו, אל תאמינו, לחץ. נדבר, כמובן נחזור אל החוויות האישיות ולהתנסות האישית של כל אחד מכם. בועז גנור, מה בתמונה של רונן ברגמן? מה לא בסדר בתמונה הזאת? דבר האחד, לפני שתדבר על מה שאתה מציע ותן לך עדות לפרוס את זה בהרחבה. תאמין כמעט הכל לא בסדר. קודם כל לא בסדר שהמערכת לא ידעה במשך מעל 5 שנים איפה גלעד שליט מוחזק. אנחנו לא מדברים על אפגניסטן. אנחנו מדברים על רצועת עזה, שטח קטן שנמצא בשליטה מודיעינית מוכחת של מדינת ישראל.
אני חייב להגיד, אין לי שום מידע, אני חף ממידע בעניין הזה, רונן תמיד מופיע אותי עם המקורות העמוקים שיש לו. אני עדיין קשה לי לקבל את הנחת היסוד הזאת שבשום רגע בתוך אותם חמש שנים, מערכת הביטחון לא ידעה איפה גלעד שלי מוחזק. יותר מתקבל על דעתי שלא היו קברניקים בתוך החמש שנים האלה שהיו מוכנים לקחת את הסיכון עקב טראומת ולצמן. אז זה דבר ראשון. הדבר השני, וכאן אני מתחבר למה שאמנון אמר, לא חשבו מחוץ לקופסה, לא הפעילו שום מערכת של לוחמה פסיכולוגית. מי שנלחץ זה ממשלת ישראל, והיו להם יכולות. אני אתן דוגמה אחת, אולי אחר כך אני ארחיב את הדיבור על יכולות של מה אפשר לכאורה היה לעשות. יש רשימה של אנשים שמדינת ישראל לא מוכנה לשחרר, מאות אנשים. קודם כל, את האנשים האלה היו צריכים לבודד ולבטל את הביקורי משפחות ולמנוע את כל הפררוגטיבות שהם קיבלו במשך כל אותם שנים. והיה צריך לתאר את הקומוניקציה עם האנשים האלה לדרך אחת, לטעמי. אני הייתי עושה תוכנית טלוויזיה בערבית, פעם בשבוע, בשעה מסוימת, ובאופן רנדומלי מביא את האנשים לבוא ולדבר עם משפחות שהם לא ראו אותה במשך תקופה ארוכה. לא יודעים מי הופיע ולא יודעים מתי הופיע. התוכנית הזאת בערבית, אני אומר, הייתה עם הרייטינג הגבוה ביותר בשטחים אם הדבר הזה היה מתבצע. כולם היו מקשיבים כדי לראות מה קורה שם, וזה היה נותן פלטפורמה נהדרת לדוברים ישראלים, למקבלי החלטות בין אסיר אחד לאסיר שני, לבוא ולהעביר את המסרים. המסרים מאוד פשוטים, האנשים האלה יכולים להיות מחר בבוקר בבית. והיחידים שמונעים מהם להיות בבית זה ממשלת החמאס ומנהיגי החמאס. אז זו דוגמה נוספת. גם בהקשר של ביבי, אני חושב, למרות הכתרים שנכתבו לראשו, אני חייב לומר שאין בן אדם שעבר טרנספורמציה יותר קשה מאשר ביבי בהחלטה הספציפית הזאת. אני לא מכיר בן אדם אחר במדינת ישראל שהתנגד לזה בצורה כל כך גלויה, כתב על זה, חקר את זה, אמר את זה, המליץ על זה, והלך בניגוד לכל דבר שהוא עשה. יש מי שרואה בזה עדות לאומץ לב, יש מי שרואה בזה פנייה ללחץ ציבורי. עוד נדבר על זה. תודה, אני אדלג אליך רונן או זרד. תמונה? מה לא בסדר בתמונה הזאת? לגבי השלמות, מה היו הדברים שעדו נגד הדרג המדיני שהחליט ברמת הקבינט, ולפעמים בהרכבים יותר מצומצמים, אני לא אעשה. אבל אני כן אומר מה צריך להוסיף על המסגרת ההסתכלותית שהציג רונן, כאשר הדבר הזה נראה על ידי אותם גורמים בצמרת שנדרשים לנושא. והדבר העיקרי הוא להבין שהיריעה היא יותר רחבה והפעימות הן יותר רחבות. קודם כל, לגבי השאלה שמדובר במצב אסימטרי, כן, זה אסימטרי, אבל צריך להבין שבעצם התיקון לא מדובר בארגוני טרור, כבר מדובר בישויות הרבה יותר גדולות, בין אם זה חזבאללה, בין אם זה חמאס, ישויות עם נוכחות טריטוריאלית מוגדרת, עם אינטרסים שהם קוואזי מדינתיים לעתים, ולכן הדבר מציב בפני ישראל כבר לא התייחסות כאילו זה קבוצה גרייטה של חוטפים דרום אמריקאים שמנסים להשיג כופר, אלא האג'נדות שמעורבות כבר הופכות אפילו לא אג'נדות של עסקת חליפים, אלא עסקות שיש להן מימדים מדיניים. עצם העובדה שמדובר בארגונים גדולים כבר למשל משליך על כך שתמיד בדרך כלל בצד שלנו יש מאות אסירים, ולכן כל האסימטריה במספרים נובעת מכך שאצלנו היו בקרה, וזה מאמץ גם את הצד השני, לשים את הדרישה העיקרית שלו כאשר הוא רוצה בשחרורם של רבים. אבל זה לא הדבר היחיד, כמו שאמרתי, זה מערב את סדרי היום שנמצאים על כפות המאזניים. אתן לכם דוגמה שאתם לא הייתם משערים אותה. תראו, גלעד שלי נתפס ערב מבצע עופרת יצוקה. מיד באופן... לא, ערך אחרת גדולה השנייה. נכון. אבל יותר מאוחר הייתה מבצע עופרת יצוקה, ושם החליטה ישראל להדק את המצור על עזה בצורה די דרקונית. בעצם לקחו מצב ושמו בלוקדה או קרנטינה ימית, והדקו בצורה מוחשית את כל ההספקה שנכנסת לעזה בדרך הימשתית והימית.
הדבר הזה נועד ונקרח בצורה ברורה במצבו של גלעד שליט. כאשר היו גורמים שבאו לממשלת ישראל ודרשו להקל על המצור, המצור הכבד, בא לחץ מצד מי שניסה להביא לחילוצו של גלעד שליט, להגיד לא נרפה מהמנוף הזה. ומתוך הזדהות עם הרצון להביא לשחרורו, אבל גם מתוך אמונה שזה מנוף שאולי עובד על עזה, הודק המצור והושאר בתוקפו הרבה זמן. ואני הייתי בדיוק במצבים האלה שהייתי צריך להתמודד עם הלחץ הבינלאומי, ודקלמתי את מנטרת גלעד שליט. על התקן, אם לא נותנים מחווה הומניטרית מינימלית לנו, למה שנדאג אנחנו לשיקולים הומניטריים בצד השני, ההומניטריות לא צריכה לראות הבדלים. אבל זה לא עזר לנו. שימו לב שהלחץ הלך והכביד לפרוץ את אותו סגר, ושימו לב שהמשט הטורקי לא בא ממקום שלא שם, הוא בא מתוך רצון בינלאומי לאתגר את הסגר, ושימו לב שמיד אחרי שהיה המשט הטורקי, פתאום ישראל שינתה את מדיניותה והתירה ליברליזציה מוחלטת של כניסת חומרים לעזה, שמתה מראש את הקלף הזה שנועד היה לעזור לטובת גלעד שליט, והרי לכם איך מהלכים בינלאומיים שכורכים את כל מה שקשור לטורקיה, כל מה שקשור לאום, כל מה שקשור למדינות אירופה, ומדיניות שלמה כלפי עזה, כדבר ששזור לא רק במצבו הפרטני של גלעד שליט, אלא בכל מדיניותנו כלפי האזור הזה. וזה רק מקרה אחד. תלמוד מהמורכבות שאולי אני אעמוד על אחרים בהקשר. בהחלט נמשיך בזה, אריה אלדד. התיאור של רונן היה מדויק, אני חולק על חלק מהציונים שהוא נתן, אבל מבחינתי נקודת הקשל העיקרית בהינתן, אם אני מקבל את התיאוריה שבאמת לא ידעו איפה הוא, הוויתור על הנתיב השלישי, הוויתור על אמצעים אחרים, והבלוקדה שאוזי הזכיר היא לא יודע, אולי נתייחס אליה אחר כך, זה לא רציני, כי בו זמנים גם היו מסעיות ברית שהזרימו להם מזומנים, כי גם שם היה לחץ להמשיך להזרים להם מזומנים, וזה היה כאילו, זה לא היה באמת. יש דרכים בנתיב שלישי שהם לא אופציה צבאית או עסקת חילופים. עוד בימי ממשלת אולמרט, הגשתי הצעת חוק שבאה להקשות על תנאי הקליעה של הסירה החמאס. ואז אמרו לי את המילים הגסות שאני מתכוון להגיש הצעת חוק ולאסור אותם בחוק. אני מתכוון לאסור בחוק את הביטוי דווקא בתקופה הרגישה הזאת. אומרים לכם את זה על כל דבר, אינפלציה של רגישות על כל דבר, ולכן אי אפשר לעשות שום דבר, לא את הגשר המוגרבים ולא מטריות, כלום, כי התקופה רגישה, תמיד רגישה. אני, עם החוקים שאתם עושים עכשיו, אני חושב שאתם רגישים. בוס, יש לנו מיקרופון, אתה יכול להתפרץ חופשי, אבל עם המיקרופון כדי שכולם ישמעו. הוא מאוד רגיש. אמרנו, אם יש ארגון מחבלים שמחזיק חטוף ישראלי, האסירים של אותו ארגון לא יקבלו ביקורי משפחות. אמרו לנו, דווקא בתקופה הרגישה הזאת. אבל זה באמת, אני לא מניח שזה היה משחרר את גלעד. זה רק היה מתחיל איזשהו לחץ פסיכולוגי. הזכירו כאן חטיפות, אמנון הזכיר חטיפות, אבל מדינת ישראל גם יכלה לתת אולטימטום ולהודיע. אם הוא לא משוחרר בתוך 24 שעות, כל שבוע אנחנו נוציא להורג אחד מראשי החמאס בעזה. בעזה. כן. ואז המלחמה פתאום לא אסימטרית, היא סימטרית. אגב, לפי עוזי ארד, היא סימטרית מפני שהוא מדבר על החמאס עם מונחים של ארגון מדינת. ואני מדבר על זה, ואני מדבר על זה מהיבט אחר, שמול טרור אפשר להפעיל טרור. אוקיי. לא מול טרור צריך לפעול כמדינה, אלא מול טרור אפשר לפעול. אבל הנקודה השלישית והאחרונה שאני רוצה להתייחס אליה, ופה אני קורא לאמנון ומאתגר אותו, תגיש תביעה ייצוגית בשם כל אלה
שקנו את הספר מקום תחת השמש ודורשים את הכסף חזרה. אל תניח את המיקרופון, אני מתחילה איתך את הסיבוב השני. ואני עדיין לא רוצה שתדברו על ההצעות שלכם לפתרון, כי אני יודעת שיש לכם לפחות את חלקכם בציקלונכם. דברו איתי על המונח בכל מחיר. נתחיל איתך הרי. ועכשיו רק כמפקד ולא דווקא כפוליטיקאי, לא, רק כמפקד, תת-אלוף במילואים הזכרנו. אין מונח כזה, לא כמפקד ולא פוליטיקאי ולא כדמגוג במשרה מלאה. שזה פוליטיקאי, אני מסתכל. זה דמגוגיה. אין דבר כזה, וגם כל מי שמתייחס ברצינות לעניין הזה מבין שאין דבר כזה, ואפשר להביא את זה לכל אבסורד שרוצים. אמרו מה, אם הם היו דורשים את ירושלים, אז היו דורשים. הם דרשו 1,000 מחבלים. למה הם דרשו 1,000 מחבלים? השאלה חוזרת לשנה א' בווטרינריה, במבוא לפיזיולוגיה של הכלב. למה הכלב מלקק את בסיס לבו? כי הוא יכול. כלומר, עכשיו שהם יודעים שאפשר 1,000, כל דבר טוב, כי הוא יכול. ישראל הודיעה לכולם, הדליקה פנס אדום, שמה שלט והודיעה, אנחנו נותנת. אני מתקוממת. אנחנו לא נותנת. אנחנו נותן. אנחנו נותן, אבל כלומר, האיש אלמד את כל העולם. את כל העולם, איך להילחם בטרור, ואיך לעולם לא נותן למסע ומתן, ועשו לפחות מהסוג הזה. רונן אמר, תעוזה ואומץ לב. אולי? לא אמרת את מוזר לא מוזר. אמרתי שהוא אחד מהגיבורים המרכזיים, הוא הגיבור המרכזי של הפרשה. לא אמרתי איזה סוג של גיבור, אם הוא גיבור חיובי או שלילי, כל אחד יחליט לעצמו האם הפרשה, האם העסקה היא עסקה טובה או לא. מבחינתי, ואני חורק פה לחלוטין מתחום המומחיות שלי, אני פלסטיקאי, אבל הבעיה היא בעיה אורתופדית. אני שזקוק לעמוד שדרה. חוץ ירד, מה המשמעות של בכל מחיר, על איזה מחירים מדובר, ולאו דווקא בעסקה שלי, כי אנחנו מרחיבים את היריעה אל התהליך כולו, ואמרנו שדבר על הדינמיקה של עסקאות. המונח בכל מחיר הוא מונח קריקטוריסטי, אבל הוא חמור. ומי שאומר, בכל תחום, ולא רק המקרה של גלעד שליט, אני מכיר עוד תחום אחד שהיום אומרים שצריך לעשות משהו בכל מחיר. אז אני נותן דוגמאות על דברים שהייתם מחירים שאתה מיד מקפיץ את האדם שהציע את זה. במקרה של גלעד שליט, כל אדם בכיר שיש לו אומר בכל מחיר, אני אומר למה לא תיתן דוגמה אישית, תנדל שהבן שלך יחליף את גלעד שליט בשבי, כי האיש מגיע לו קצת לברור. ואז הוא מתקומם נגד זה, אבל זה בהחלט במסגרת המחיר הסביר, וזה גם יש את המעלה של הדוגמה האישית. אבל הבעיה היא לא רק כל מחיר, זה ברור שזה לא כל מחיר. הבעיה של אמירה כל מחיר מותירה אפשרות לעמוד את הרף גבוה לגבהים אבסורדים, אפילו שהם למטה מכל מחיר, אבל הם כבר גבוהים. ואני רוצה להזכיר למשל, ואמנון, תזכר גם אתה, כמה הלכנו בעניין רון ארד. רון ארד לצערנו לא הסתייע. אבל המחירים שהיו מוכנים וההשקעות המדיניות, לא רק הכספיות ולא רק המונחים של המחירים. לא באנשים, לא במחבלים. את רון ארד ב-1987 יכולנו להחזיר, ורונן יודע מה היה המחיר, והמחיר לא היה גבוה, לא באנשים. ואנחנו חטאנו כלפי רון ארד בכך שלא החזרנו אותו, למרות נקודת המוצא השונה של אריה. אז יש פה החמצה אולי של הזדמנות מסוימת שאפשר היה לעשות, וזה כואב וחבל, אבל מצד שני, כשאני מסתכל על המחירים, על ההשקעות התקציביים והמחירים המדיניים, המדיניים שהופרשו במהלך השנים, אתם לא תאמינו למה זה מגיע, אתם פשוט דוגמה אחת. אתה הולך לשליט מסוים, ויש לך שני צרכים ישראלים לאותו גורם, משהו ששווה לנו הרבה מאוד בצד, נאמר, הטכנולוגי, או לבקש את הגורם הזה שיפעל לגבי רון ארד.
אם הוא לא ייתן תשובות חיוביות על שניים, הוא לא ייתן. אם אתה אומר לו, פעל עבורו נרד, הוא ישר יגיד כן, הוא ישתדל, והסיכוי שיצא מזה הוא שווה אפס. אבל אז, בוודאות, הוא נותן תשובה שלילית על הדבר האחר. לכן, לא אחת, צריכים היו לנהוג איפוק עצום בטרם הפכו את זה למטבע לשון שבכל מקום ביקשו מכל אחד, למרות שידעו שזה תחינת מים, כי זה גבה מחירים מצטברים לרוחב. לכן לא רק לא כל מחיר, אלא הרבה שום שכל לפני שזה הופך לדינמיקה מסחררת שגובה מחירים גבוהים ובלא הצלחה. תודה רבה רונן, בכל מחיר, משמעות. אני הקשבתי לאריה אלדד ונזכרתי פעם באיזו הצעה שהעליתי בפניו איך להחזיר את יכולת ההרתעה הישראלית שנאמר שהיא עובדה לנו. כן, אבל אמרתי שנעשה ככה, נעשה פעם, דיברו פה קודם על שידור בטלוויזיה בערבית, אז הצעתי שבערוץ 33 שמשדר ללוויין נשים שעה בשבוע, יום בשבוע, את אריה אלדד עם סיגר, בשעה רנדומלית, כל פעם שעה אחרת, עם הכפתור האדום, שסגרור על הכפתור, והוא מחייך למצלמה, יותר מזה לא צריך. כל מישהו במדינה עוינת לישראל שיראה את התמונה הזו ומכיר את אופיו המתון של אריה אלדד, ידע ויש ממה להיזהר. רגע, מיקרופונים, בבקשה חברים. בדרך כלל, האצבע המהירה על ההדק לא נמצאת בצד הימני של המפה. טוב, עכשיו לגבי העניין הזה של אותו רף לא ברור, לגבי הרף המאוד לא ברור של לעשות הכל. יושב בקהל ליאור לוטן, שנגע, נדמה לי, היה מעורב בפעמיים שמדינת ישראל נגעה באותו רף. הנה, יצא סיירת מנכ"ל לחטוף את עוקץ ארסי, מוסטפא דיראני, כדי לעשות הכל, להחזיר את רון ארד הביתה, למרות שהוא היה נגע בו רק לאחרונה 4 שנים לפני כן, כלומר עד הלילה שבין החמישי לשישי במאי 1988, ותארו לכם מה היה קורה עם מסוק, חס וחלילה, מסוק עם 35 לוחמים של הסיירת, היה נופל והיו נהרגים לוחמים, אז זה אומר שמדינת ישראל כן נגע באותו רף של לעשות הכל באמת כדי להחזיר את רון ארד, אבל היא לא נגע, כי היא נפתה שהוא לא חזר הביתה, ועל פי הפתרון המודיעיני של הפרשה הזאת, הוא היה חי עד 1995, כלומר 9 שנים בשבי וקצרה ידה של מדינת ישראל. נכון, זאת אומרת הוא היה עדיין בחיים. ובמקרה אחר נחשב וקסמן שפעולת חילוץ שלא הצליחה, אבל הנה סיכנו את חייהם בסרט נקורת לזכרו לתוכה נהרג. אז נורא קשה לאמוד את הדבר הזה. ואיך אפשר? אז אני אגיד את מה שעורכי דין אומרים בדברים האלה, כל מקרה לגופו, אבל בכל זאת אני רוצה לצטט קריטריון, מי שקורא את הפרוטוקולים החסויים של הקבינט, של הקבינט הביטחוני, שקדם למבצע אנטבה, רואה שם בעצם מה יצחק רבין המנוח אומר ומנסח כקריטריון לפעולה. הוא אומר כך, אם יש אפשרות ריאלית למבצע חילוץ, למשל, כמו שיצחק רבין חשב בעניין וקסמן, וכמו שמנקודה מסוימת, כי עד נקודה מסוימת הוא לא האמין במבצע חילוץ בפרשת אנטבה, והיה מוכן לשלם את המחיר, אז היום זה נראה מחיר לזהוב, 56 נרצו שישוחררו תמורת החטופים הישראלים והיהודים במטוס. הוא אמר, עד נקודה מסוימת, יצחק רבין אומר לאנשי קצחר שבאים אליו מבצע מאוד מאוד גדול, כיבוש חלק גדול מנחיתה באגב מוויקטוריה, וכיבוש חלק גדול מאוגנדה, הוא אומר, This is gonna be your bag of pigs. זה יהיה מפרץ החזירים שלכם על שם הפעולה הכושלת של האמריקאים בקובה. הוא אומר, אנחנו חייבים ללכת לעסקה. אם אין אפשרות ריאלית ללכת למבצע חילוץ, אנחנו הולכים לעסקה ולשלם את המחיר. נדמה לי שזה נותן התחלה של קריטריון, אולי אחרי זה נדבר עם ועדת שמגר, התחלה של קריטריון למה מדינה צריכה לעשות בסיטואציה קשה כזו. תודה. בועז, מה המשמעות של בכל מחיר? אני אקצר בתשובה, כי הדברים נאמרו. אני חושב שיש, או לא שמענו את אמנון, אבל עד עכשיו נראה לי שיש תמימות דעים שהמונח בכל מחיר הוא לא יותר מאשר מונח דמגוגי. אבל... תתחילו לריב, חברים, זה לא יכול להיות שאתם תסכימו. לא, אבל עוזי ציין את העובדה, זה לא סתם מונח דמגוגי, אלא זה מונח שיש לו
השלכה שלילית בכך שהוא מעלה את המחיר מבחינת הצד השני, ואני רוצה לדבר על ההשלכה השלילית שיש לו לציבור הישראלי, משום שלדעתי המונח הזה הוא אחד מהרעות החולות שיוצרות את הפסיכוזה הלאומית שחווינו אותה במקרה של גלעד שליט, ופסיכוזה לאומית שהפכה את כל האירוע הזה לאיזה מין תוכנית ריאליטי של, של עם שלם שרץ, שרץ אחרי המכונית. פסיכוזה אפקטיבית. אוקיי, במונחים של שיפור גלעד שליט כנראה זה פסיכוזה אפקטיבית. מה זה עושה במונחים לאומיים למדינה? זה כמו שאלה אחרת. אמנון. כן, בכל מחיר זוהי דמגוגיה. אין בכלל בכל דיון שכזה דברים מוחלטים. לכן מצב שבכל מחיר לא יכול להתקיים. ואנחנו נדמה לי מחטיאים את שאלת המבוא. ושאלת המבוא היא, או בעצם מהי נקודת המוצא הראויה? נקודת המוצא הראויה היא שאנחנו צריכים לעשות הכל, כמעט הכל, כדי להחזיר את השם. ואם אתה מאמץ לעצמך את נקודת המוצא הזאת, אז ממילא משתנים הדברים. ולגבי מחירים, הדברים כמובן נשקלים. אמר רונן, כל דבר לגופו, כל דבר צריך להישקל לגופו. ולכן ההמלצות הצפויות של ועדת שמגר שבפניה הופעתי... אנחנו נדבר על שמגר, זה בפרק מה לעשות, אני במה עשינו. ומה עשינו כשאומר עוזי, שילמנו מחירים גבוהים במונחים לא דווקא פיסקליים, אלא של יחסים בין מדינות, של, של ויתור על משאבים אחרים לטובת מאמץ שהוכח כמאמץ עקר, האם נכון לעשות את המאמצים האלה? האם נכון בכל פעם שראש מדינה, נפגשים איזה ראש מדינה, לבזבז את המשאב של הקשר הזה על משהו שהוא ריטואל ותו לא, למשל? מה זה הכל? אני אתן לה שאם טלי תרשה לי, תן לי חמש דקות או שבע דקות, אני אספר לכם מספר סיפורים שימחישו את הדברים. אז מרשה? אני יכולה להגיד לו לאן הוא? נתחיל ב-78. כשאז התבקשתי על ידי ראש הממשלה דאז, ולכן בגין, לנסות לטפל בשחרורו של חייל ישראלי שנשבע במבצע ליטני ב-1978. מה? זה פחות חשוב, צריך... אנחנו הייתם היינו אוהבים שיצור. כן, צריך היה לחשוב איך להחזיר את האיש. עכשיו, אני החלטתי שאני צריך לבוא ולהציע חשיבה מחוץ לקופסה. אני ידעתי באותו זמן שבקפריסין מרוכזים הארגונים הפלסטינים, כולל גם נציגי הארגונים שלנו. קפריסין הייתה מדינה שהיו בה ארגוני ביון וטרור למיניהם. ואמרתי לעצמי, איך אני מגיע לקפריסין, איך אני מגיע לקיפריאנו, נשיא קפריסין, שהיה בעל השפעה על כל מי שפעל בקפריסין. ומזל המזל, אותו זמן הצגתי מרגל קפריסאי. שקראו לו פסקל איספניוטיס. הוא היה מרגל חשוב, לא גרם נזקים למדינת ישראל. אמרתי לעצמי, אבל הוא היה איש המפלגה הקומוניסטית הקפריסאית. בקפריסין היו שתי מפלגות קומוניסטיות. אחת שהייתה בקואליציה הממשלתית, תמכה בקיפריאנו, ושנייה ששיחקה לידה. עכשיו, מפלגה הקומוניסטית הזו שהייתה קרובה לקיפריאנו, פסקליס היה חבר בה. ואז ניצלתי את המומנט הזה ויצרתי קשר טוב עם קיפריאנו. נהגתי לבוא אליו לפחות אחת לחודש, ואיכשהו שכנעתי אותו שמן הראוי להפעיל לחץ על הארגונים, מדובר בפתח, על הארגונים. אני זוכר שראש השב"כ דאז, אברהם החיתוב, אמר לי שאסור לי להיפגש במישרין
עם פלסטינאים, אלא רק להיפגש עם אנשי קשר, ומאחר שאני לא שייך למערכת, אלא פועל מחוץ לקופסה, לקחתי לעצמי את החירות לבוא בדברים עם אדם שישב בקפריסין, שהכרתי אותו עוד קודם, שהיה איש פתח, סברי ג'ראי שמו, שהיום חי כאן בישראל. הקיצור, אני לא ארחיב בסיפור, הקיצור, פסקל היספניוטיס, שלא היה מרגל חשוב ונידון לחמש שנות מאסר, שוחרר אחרי שנה. אנחנו החזרנו 76 מחבלים, ואברהם אמרם שהלך לקטוף את מה שרצה לקטוף, או לא הצליח, כן הצליח, חזר הביתה. כלומר, זו דוגמה לכך שאתה, הייתי אומר, לחשיבה שונה מן החשיבה הרגילה של נהל מזר ומתן עם נציגי ארגונים, באמצעות אנשים, אנשי מערכת של נהלים מזר ומתן. ברגע שאתה בא עם רעיונות אחרים, אותו דבר גם, אני לא ארחיב, אם נגיע לזה אני אספר, אותו דבר היה גם עם רון ארד, ומגעים שקוימו באמצעות מתווך מזרח גרמני, וולגן פוגל, פרופסור וולגן פוגל, או מגעים שקוימו, ואם יהיה לנו הזמן אני אספר על כך, בברית המועצות של אז, כשהייתי פעמיים או שלוש בקרמלין, נפגש עם סגן נשיא ברית המועצות לצורך העניין, כדי לשכנע אותו, אחרי ששכנעתי את אנשי המערכת כאן, שלא יקרה אסון אם נשחרר את קלימברג תמורת מעמד סובייטי, לכך שרון ארד וגם יחזור הביתה, וגם שנקבל אינפורמציה לגבי חטופי סולטן יעקב. אני לא ארחיב בדברים האלה, אבל שוב, אפשר לפעול וצריך לפעול מחוץ לקופסה. אוקיי, אני מבקשת את התייחסותכם בהמשך לדברים האלה של זיכרוני, לשתי שאלות שהן אחת. ראשית, מי באמת מנהל את המגעים האלה, או בסוף מי מחולל עסקה? האם זה ראש ממשלה, ראש מדינה, או שזו המדינה במובן של החברה הישראלית והשיח שהיא מחוללת ומייצרת? והדבר שנובע מכך הוא זיכרוני, סלונים, מולכו ודומיהם, שאיזה כישורים בעצם יש להם, והאם נכון שבאופן, אני אמר, ואולי הכי לכת פיראטי, הם או פרטיזני מנהלים מה שצריך אולי להתנהל באופן מוסדר גם אם מחוץ לקופסה, לא רק כדי שיהיה אפקטיבי, אלא למען הסדר טוב. עמדתכם בסוגיה הזאת, בועז, אליך ובחזרה את הדרך אליי. טוב, קודם כל צריכים להיות אנשים חכמים כמו אמנון זיכרוני, כדי שזה הכישורים שהם צריכים, שאלת מה הכישורים שהם צריכים. אני חושב שהנטייה הזאת ללכת למתווך היא נטייה טבעית ואולי אפילו במידה מסוימת נכונה. האם הוא צריך להיות מתווך שהוא מתווך ישראלי או מתווך זר, זו כבר שאלה אחרת, זה תלוי באמת במהות העסקה, במהות הארגון. כאשר מדובר באמת על כך שהמערכת עושה שימוש בישראלים בעלי השכלה והכשרה כזו או אחרת, אני חושב שיש בזה איזושהי תעודת עניות מסוימת. קודם כל למקבלי החלטות, משום שיש מערכות שעוסקות בדברים האלה, יש מערכות שעושות את החשיבה בעניין הזה, ויש מערכות, או צריכות להיות לפחות מערכות, שיכולות גם לנהל את המשא ומתן הזה בצורה מסודרת. מבחינתי, העובדה שכל פעם, בדרך כלל זה עורכי דין, סליחה לכל עורכי דין שנמצאים כאן, אבל שהולכים לעורך דין התורן, ומבקשים ממנו להיות מי שמנהל את המשא ומתן, אני רואה בזה תעודת עניות. במערכות הביטחון השונות יש את האנשים וצריך לנצל אותם לצרכים האלה ואת האנשים. תודה רונן. מיד אתייחס לעניין השליחים, אני קודם רוצה להתייחס לשאלה הראשונה, ואולי אמרת קודם למה אנחנו לא מתווכחים בינינו. אז הנה אני רוצה להביא איזה דעה ביקורסית, דווקא להתווכח לכך תלי. אני חושב שהקמפיין הרבה מאוד דברים, חוץ מבמטרה העיקרית שלו, ששם לדעתי הוא קשה. זה נכון שבסופו של דבר הגענו לעסקה, אבל צריך לזכור באיזה סיטואציה אנחנו חיים. אנחנו חיים בסיטואציה שהנושא של פדיון שבויים, הרמב"ם אמר לך מצווה גדולה כמצוות פדיון שבויים, הנושא הזה הוא הנושא הכי רגיש במדינת ישראל. אנחנו ראינו איך לחץ של משפחות במקרים קודמים, זה לא הפעם הראשונה הרי, זה גם פרשת התנהלותה של גרם גרוף שהביאה בסופו של דבר לקנייה של ראשי הממשלה הקשוחים בעניין ג'יבריל. זה אחר כך משפחת טננבוים שהביאה את אריאל שרון
לקנייה בעסקה מאוד מאוד בעייתית, והוא גם לא היה חייל, אלא איש עסקי מפוקפק שיצא לבצע עסקת סמים, לקנייה קשה מאוד בעסקה הזאת, שנטען עליה שהובילה אחר כך לגל של מפגים. אנחנו נמצאים על קרקע מאוד בשלה מבחינתה של משפחת שליט. ובכל זאת, 5.5 שנים לקח למשפחה, או לקח לעסקה הזאת להגיע לתשלום. אמר, כנראה שהובנתי, כאילו אמרתי שבנימין נתניהו גיבור. איננו חושב שהוא גיבור במובן הזה שהוא עשה איזשהו צעד נחשוני קדימה. אלא שנוצרה במדינת ישראל סיטואציה חברתית פוליטית שהביאה אותו להחלטה, המוצגת מבחינתו, שהצעד הזה יביא לו פופולריות רבה מאוד, על פרופו המחאה החברתית ודברים וקשיים אחרים שהוא ניצב בפניהם, והוא גם צדק, זה אכן הביא את הפופולריות הזאת. כלומר, בסופו של דבר, הקמפיין הזה גרם להרבה מאוד דברים. תראו, במרץ האחרון, מרץ 2011, מי שזוכר, היו שתי דקות למענו, שתי דקות שקט, או סוג של כמו בצפירת יום הזיכרון למענו של גלעד שליט. זה היה דבר מדהים, דבר שאמריקאים למשל, או אירופים, לא מבינים אותו, הם לא מבינים בכלל את הנושא הזה של גלעד שליט. למה אכפת, יש לאמריקאים שבויים באפגניסטן ובעיראק, לא מתייחסים אליהם בכלל, הם לא מבינים למה זה כל כך חשוב לנו, והנה, לדקה אחת, דקת דומייה לכבודו של גלעד שליט, שופטים עצרו דיונים, נהגים עצרו את המכוניות ויצאו ועמדו בצד. כל הדברים האלה הם הצלחה של הקמפיין, אבל בסופו של דבר זה לקח כל כך הרבה זמן, ולדעתי הקמפיין הזה היה בעיקרו כישלון, ובסופו של דבר מה שהביא לעסקה זה תנאים חברתיים, פוליטיים, כלכליים ישראל. עכשיו, לעניין העניין של השליחים, הבעיה מותר לראש ממשלה, רשאי ראש ממשלה, אולי רצוי, למנות מתווך מטעמו או מתאם מטעמו, המתאם של השבויים והנעדרים, אפילו יושב במקום אסטרטגי בקומה של ראש הממשלה, בבניין ראש הממשלה הישן, בקריה שרונה בתל אביב. אבל אני מגיע כאן לעניין בירוקרטי אחר, והוא הדבר החשוב. למתאם הזה אין כוח. הוא לא יכול לקרוא לנציגי זרוע מודיעינית כזו או אחרת, להושיב אותם פעם בשבוע במעגל ולהגיד מה אתה עשית ומה אתה עשית ומה אתה עשית השבוע כדי להחזיר את גלעד שליט. הוא לא יכול לצייח אותם, הוא לא יכול לשנות להם את התיעדוף, מילה צבאית שעכשיו משתמשים בה הרבה, תיעדוף, אז הוא לא יכול לשנות להם את התיעדוף, והוא לא יכול לעשות את התכלול, את האינטגרציה, עוד מילה צבאית שנורא אוהבים להשתמש בה עכשיו כדי להביא את כל המידע. ומה שקרה בפרשת גלעד שליט הוא שאף גורם, הצבא התנער מאחריות, אף גורם לא לקח על עצמו אחריות ואומר, אני הגורם בעל כוח, אני ארכז את הפעילות. וזה לא סתם קרה דבר מוזר, במדינה שאף אחד לא לוקח עצמו אחריות. תראו, שלושת ראשי הזרועות בעת פרישתם, גבי אשכנזי הרמטכ"ל, מאיר דגן ראש המוסד, יובל דיסקין ראש השב"כ, כל אחד אמר נכשלנו. איזה מוזר זה, אף אחד עצמו אף אחד לא לוקח אחריות, ואלה ממהרים להגיד נכשלנו. למה ראש המוסד נכשל, אני לא יודע, אבל זה לא תפקידו של המוסד בסופו של דבר. חיים אמרו את זה, רונן, בוא נודה על האמת, כי הם ידעו שאם הם לא יגידו את זה, אני אגיד שהם נכשלים. אז יכול להיות שאדם שלוקח על עצמו את האחריות, אחר כך נמלט מעיתונאים שיבקרו אותו, אבל בכל אופן, לא היה גורם אחד שעליו הייתה אחריות, ולכן עליו גם כישלון, אבל זה הדבר הפחות חשוב, שהוא ייקח את האחריות הבירוקרטית, יש לו גם את הסמכות ואת הכוח הבירוקרטית לעשות. תודה רבה. עוזי ארד, גם כראש המועצה לביטחון לאומי וגם כשהיה במוסד, עמדתך או ראייתך את שתי הסוגיות הללו? הייתי רוצה קצת לענות לשאלה שלך בדיוק, מהו המערך התפקודי שעוסק בזה, משום שהתמונה היא קצת יותר משוכללת מכפי שידוע, אם כי זה השתנה על פני זמן. לפחות אם ניקח את עניינו של גלעד שליט, ההיערכות הייתה שמונה בעצם פונקציונר, תחילה זה היה עובר דקל, אחר כך היה חגי הדס, ולסוף זה היה דוד מידן, שבעצם נדרכו לדבר הזה. עכשיו, הם היו כפופים ישירות בעצם לראש הממשלה, הם, היה להם צוות, ותמיד הצוות הבן-זורי שהיה לרשותם, שקנה על אנשי מודיעין ואנשים מבריקאים אחרים, הייתי אומר חצי תריסר אנשים, אנשים מעולים. והצוות הזה כצוות פנימי היה מאוד מקצועי, עד כמה שאני יכול הייתי להתרשם. התרשמתי מהרמה האישית הגבוהה, מה שמשקף את הרצון להקצות לצוות הזה אנשים טובים, כי זה משקף באמת המחויבות לנושא. עכשיו, הצוות הזה ריכז את כל המלאכה, כולל הפעלה של מתווכים, אבל פה אני רוצה להגיע לשורה השנייה, שימו לב עד כמה המניפה הייתה גדולה. שימו לב רק לאירוע חצי משעשע, חצי לא, שקורה הבוקר.
סרקוזי צריך להסביר למה הוא השתלח בראש הממשלה, ואז הוא מספר את הציפיות הצרפתיות שהיו שהצרפתים יקבלו אפשרות להטיס בהליקופטר לתל נוף את גלעד שליט, וכל זה סיפור אמיתי. אבל מה זה מעיד? זה מעיד על שבסיפור הזה, כולל של גלעד שליט, היו מעורבות מדינות שעשו פעולות, שהיו מושקעות, שגילו עניין ברמה של סרקוזי. סרקוזי במקרה הזה היה מחויב משתי סיבות. פעם אחת כי גלעד שליט אזרח צרפתי, ופעם שנייה כי אנחנו הפכנו אותו למחויב. כי כאשר אתה מתדפק על דלתותיהם של שליטים, אז הם מעורבים. והמצרים היו מעורבים עמוקות. והגרמנים ברמה של מרקל עמוקות. מה היה אכפת לביבי לתת לו להטיס שם את המסון הזה? אני לא יודע מה השיקולים בזה. ייתכן שפה, לדעתי אני צריך לעשות את זה, אבל זה כי אני פרו-צרפתי בעוונותיי. אבל אני רוצה לספר לכם, ואת עונה על השאלה הזאת, איך אנחנו ניגשנו לדבר. חלק גדול מהמערך של הקשרים הבינלאומיים, כמו הקשר עם הצרפתים, עם מדינות ערב, עם המצרים, עם האמריקאים, מוחזק על ידינו, על ידי המועצה לביטחון לאומי. אני העמדתי את כל הקשרים האלה לרשותו של חגי אלדס. חיברתי אותו ישירות ונתתי לו אפשרות, כאילו שאני נתתי, אבל רציתי לקצר קווים שהוא לא יעבוד באמצעות גורמי ביניים, והתוצאה שהצוות של חגי אלדס החזיק קשר, ואני מניח שדברים מידן אחר כך, עם הבית הלבן, עם המצרים, עם כל, כל הגורמים, ו... ניהלו את זה בצורה מאוד מורכבת, משום שפה היה צריך לתכנן מהלכים באיזשהו סדר מסוים, משום שמדינות מסוימות רצו דברים משלהם והעיזו לבוא עם הצעות משלהם, ולתת תשובה שלילית, כמו שניתנה לסרקוזי, זה עוד מחיר אחד. אלה מסוג הדברים שהיו צריכים לדון בהם. אני רק יכול להעיד על תפקודו של חגי הדס בנושא הזה. חגי בתור איש שבא ממקום מאוד מתוכנן, מאוד מהונדס, הקדיש המון לכל הקוריאוגרפיה הבינלאומית והשיקולים הטקטיים, מה לעשות, איפה ומתי, איזה מתווכים להפעיל, באיזה העדפה, איזה מנופים להפעיל, הייתה פה הרבה חשיבה גדולה. עכשיו, השאלה היא, האם זה המכניזם הרצוי? האם זה המכניזם המיטבי? פה צריך להפיק לקחים לבאות. נאמר שאף אחד לא חש אחריות כלפי הנושא, כי בניגוד לפעמים קודמות, זה לא הוטל על גוף מסוים, זה היה גוף בן זרועי, כפוף ישירות לוועדת שרים ולראשי שירותים בנושא שבויים ונעדרים. המערכות האלה מאורגנות היטב, והן כן חשות אחריות כלפי הנושא. אבל צריך עדיין להפיק לקחים. אני רוצה לדבר... אבל אני כן רוצה לדבר בשבח השליחים, והיו כאלה, אבל גם בשבח ההיערכות הבן זרועית שהייתה, שבמקרה הזה תפקדה כפי שתפקדה, והביאה את התוצאות שעל גביהם צריך היה לקבל החלטות שקבלו ולהתקבלו כפי שהתקבלו. תודה רבה. אריה אלדד, ראש ממשלה, ממשלת ישראל או מדינת ישראל, ותפקידם של שליחים, גם חדורי רצון טוב, גם עם משכילים נבונים ומיומנים, בסוף, האם זאת הדרך הנכונה? כיוון שבסוף זה ראש ממשלה, ראוי שזה כבר בהתחלה יהיה ראש ממשלה. שום החלטה לא תיפול בלי ראש ממשלה בעניין הזה, וראינו פעם אחר פעם שהחלטת ראש הממשלה לוקחת אחריה את החלטת כל הקבינט, כל הממשלה. זה, הם גם מרגישים והם גם אומרים את זה. הוא יודע את כל התמונה, הוא מבין, האחריות עליו לטוב ולרע, אז בסוף הוא מחליט, וכשהוא אומר כן, כל הקבינט, כמעט כל הקבינט אומר אחריו. הוא צריך מישהו שירכז לו שני דברים. אופציות צבאיות, ומה שרונן הגדיר, הנתיב השלישי, או כל הערוצים השלישיים, כל שאר מנופי הלחץ. ביחס לערוץ המסע ומתן, יש גורם אחד שיכול לעשות את זה, וזה אותו גורם שמתווך היום בין הממשל האמריקאי ואל-קאידה כדי לשחרר את החטוף האמריקאי שלהם. כלומר, אף אחד. אני חייבת הפרה. אף אחד. אין מסע ומתן. כשאתה אומר אין מסע ומתן. אין מסע ומתן, אז אני נשארת איתך, וזה נתחיל את הסיבוב הבא, שהוא עדיין סיבוב שמתייחס לכל מה שהיה ולתהליכים לפני שהוא לא יודע מה שצריך לעשות.
מקומה של דת הקהל, של הרחוב הישראלי, של הרוח המיוחדת שלנו, שהיא לא דומה לשום דבר אחר ולשום מקום אחר. הספקטרום נע פה בין ערך הראות ואין כמונו ורק העם היהודי ובדיון שבויים, ובין מה שנאמר גם קודם, פסיכוזה המונית. זו פסיכוזה המונית, אבל פסיכוזה עובדת. כלומר, כשהמון אנשים משתגעים, אפילו הפוליטיקאי שיודע שהפסיכים האלה צריכים להצביע בשבילו בבחירות הבאות, אז הוא משתחרר. ולכן הרחוב הוא המלך. ואני מניח שזה מה שיקרה גם בפעמים הבאות, וזה יהפך ליותר ויותר ממוסחר, ויקחו משרדי יחסי ציבור הכי טובים, שידעו, כן, שידעו להפעיל קמפיינים ויקבלו תרומות מכל מיני מקומות בארץ. רק מאלה שחותם כמובן, לא ידעו את חוב. אני מקווה שלא יעשו את זה מכאלה שאסור להם, או שישלמו 45% מס, אבל זה יהפך להיות באמת עסק ציני לגמרי, ממוסחר לגמרי, כל התותחים של יחסי הציבור, ובאמת, אני מתקשה לראות ראש הממשלה שעומד בלחצים. אנחנו נגיע לאיך מונעים את זה, אבל אני עדיין רוצה להישאר עם סוגיית הרחוב. במקרה של גלעד שליט, הפרופיל האנושי, הסוציו-אקונומי, של גלעד שליט כמותג לצורך העניין, הוא מאוד מוגדר. בשיחה מוקדמת, עוזי ואני דיברנו על מבחן בוזגלו לצורך העניין. אפשר לקרוא לזה מבחן, אני אגיד, ודים, בשביל לקחת את המטאפורה של חייל יוצא מדינות ברית המועצות לשעבר, או מקרה החייל האתיופי. האם יש משמעות גם ליכולת ההתגייסות כשמדובר במי החייל, מי הפרסונה שבשבילה מגייסים רחוב? האמירה המקובלת היא שלא היו מתגייסים ככה בשביל חרדי, מתנחל, חרדי לא היה נחשב כחייל. אולי, אני יודע, בשחק או משהו, בפורים, היו חושבים שהוא חייל, כי הוא מתחפש, לא יודע. לא, צריך להגיד שיש חיילים, ואנחנו חרדים, יש חיילים. בודדים, אבל מובחרים. נניח, האמירה המקובלת היא שבאמת הם לא היו זוכים לאמפתיה כללית, אבל מה שאמרתי קודם סותר את זה. כלומר, אם למשפחה של אותו חייל אתיופי היה מספיק כסף לקחת את משרדי יחסי הציבור הכי טובים בעולם, אז זה היה קורה בדיוק אותו דבר. משפחת שליט לא שילמה, השאלה הייתה האם משרדי, שאלה נכונה בעיניי, האם משרדי יחסי ציבור הטובים ביותר בישראל היו מתנדבים לתת השירותים שלהם בחינם גם בתוכנותו של יום. האם הבנותות שלנו היו עובדות אותו דבר? בואו נשאל את זה ככה, עוזי. אני חושב במידה חלקית בניגוד למה שאמרת, שצריך להרחיק את הנושא הזה גם מראש הממשלה וגם מהדיון הציבורי. לגבי ראש הממשלה זה בכדי לא להגיע למצבים. לגבי ראש הממשלה זה בכדי אולי לשים את האחריות, במידה ויש אחריות, היכן שהיא מונחת. אם מדובר בחייל, שר הביטחון, הרמטכ"ל, שם צריכה להיות אחריות, ושם זה צריך להיות מבחינת דרג מדיני, אצל שר הביטחון. לא להביא את זה לראש הממשלה, מאלף סיבות ואחד, זה גם יוריד את הלהט של הקמפיין הציבורי. אשר הקמפיין הציבורי הוא כמובן חוטא לעיקרון בוזגלו, משום שהוא אומר שדבר ש... אפשר לכנס לי בו קמפיין, יזכה לתשומת לב ולמשאבים, כולל המדינה תשקיע יותר משאבים משל עצמה, שעה שמי שאין לו את זה, לא יכול. המדינה חייבת לפיכך, ומדבר על זה אחר כך, לגזור על עצמה שוויוניות בדרך שהיא נוהגת מכל בחינה שלי, אמצעים, חוגים, גורמים, ולא לאפשר לקבוצות לחץ, בין זה אם זה חיל אוויר, במקרה של רון ארד, שזה לגיטימי מבחינת חיל אוויר, אבל זה מעוות את עיקרון השוויוניות, וזה חוטא לעיקרון של צדק אחר, או לקמפיין ציבורי. את ההרחקות הללו צריך לבצע בדרכים שונות. תודה, רונן. כמובן שיש את הדוגמה של מצרים אולי, או ששוהים ושהו בכלא במצרים, שמדגימה את השאלה הזאת. הנה, את אילן גרפל.
אולי אבל גם כי הוא אזרח אמריקאי הצליחו לשחרר אחרי תקופה קצרה, עזם עזם ישב יותר מחמש שנים בכלא, על כלום, לא עשה שום דבר. והנה יש עוד בן אדם, בודה דרבין, שיושב שם שנים ארוכות על זה שאבא שלו, על פי חשד המצרי, היה סוכן של 504, ומדינת ישראל עושה מעט מאוד, אם בכלל, כדי לחלץ אותו משם, והמסכן הזה נמת בכלא המצרי. אני חושב שאם זאת דוגמה, אז היא מראה שבאמת יש אכפתיות ויש אכפתיות, והמדיניות שאני מדבר עליה בצדק, שצריכה להיגזר, מדיניות שווה לכולם, היא לא נגזרת. אני מוכרח להגיד, לשחזר צנה אחת בדצמבר 2009, משרד יחסי ציבור שיושב במשרדי עזריאלי, צופה על תל אביב, בברומי המגדלים, ונועם שליט מזמין אליו שורה של עיתונאים, הייתה תחושה שעוד שנייה חותמים על עסקה, אז הוא רוצה לגייס את העיתונאים לטובתו. אז זה כבר לא היה נועם שליט, זאת אומרת, יושב נועם שליט, התקרובת, היו שם דברים נהדרים על השולחן, אחלה כיבוד, גם פירות, ירקות וכאלה, כלומר, ויחסי היחצנים הכי טובים במדינת ישראל נותנים לו בהתנדבות את השירותים שלהם. אני הסתכלתי ואמרתי, זה כבר לא נועם שליט, זה מפקד הלגיונות נועם שליט, שבהחלטה שלו עוד שנייה יצאו הלגיונות של המפגינים לדרך. אז אריאל קינה את זה פסיכוזה, אני לא יודע, אבל זה בהחלט חריגה מכל דבר, כל התנהגות סבירה של הקהל ושל כל המערכת, שבאמת יוצאת מכליה, גלעד שליט, בזכות הקמפיין, יכול להגיד בזכותו, הפך לבן של כולם, לאח של כולם, ולזה שמדינה שלמה עצרה את נשימתה כשהוא חזר הביתה. אני ניסיתי באותו יום ללכת לבנק, לקבל שירותים בבנק, כל הפקידים היו צמודים למסכים, לא היה עם מי לדבר. המסעדות בצהריים, אנשים ביקלו איתי פגישות, המסעדות בצהריים היו ריקות, רק באלה שהיה מסך פלזמה לראות השחרור, רק שם אפשר היה לראות אנשים שלא הולכו. תודה, בועז. אני חושב שהאחריות בסופו של דבר נעצרת לפתחו של אדם אחד, וזה ראש הממשלה, ואי אפשר לשנות את זה, ולא נוכל לשנות את זה, וכך זה אולי גם צריך להיות. אני חושב שזו החלטה אולי מהקשות ביותר שראש ממשלה יכול לקבל. הוא בן אדם בודד, יחיד, שנמצא בסיטואציה בלתי אפשרית, שאני לא מקנה בשום ראש ממשלה שנמצא בסיטואציה ספציפית הזו. יצחק רבין מספר על הערב לפני קבלת ההחלטה של הכתבת בספר פנקס שירות, והוא מספר על כך שהוא ביקש להתבודד אצלו במשרד ולחשוב על המהלכים, והדלת נפרצה והגיע אחד מהעובדים של משרד הביטחון, ושהבת שלו הייתה חטופה במטוס, והוא אמר, עד מתי תשחק בנפשותיהם של ילדיהם? והוא מספר, הוא מעיד על עצמו בספר, שהמשפט הזה חזר כל הזמן כמנטרה בראש שלו כשהוא היה בתוך הסיטואציה של קבלת החלטות. אם ככה, מקבל ההחלטות זה ראש הממשלה ואין איתו. הוא העמיד את זה להצבעה, בהחלטה במהלך השלבים. כן. להצבעה של הרכיבים והשרים. מה שהוא עשה, אבל אני חושב של אנטבי, הוא קודם כל קיבל את ההחלטה. במקרה של גלעד שליט ונתניהו, בשלבים שונים, נתניהו לא רק שהביא את זה להצבעה, הוא אנס אותה על אנשים. אתה יכול להגיד שהוא ברח מאחריות במובן הזה? לא. מי שלא חייב מנסה לחמוק מלהתייחס, כי זה קורה אותך בתוך עצמך. אז באחת הישיבות נתניהו אמר, אף אחד לא עוזב את החדר הזה מבלי שהוא עובר את הדקות. עוזי, ההחלטה היא בסופו של דבר של ראש הממשלה, בוודאי שמבחינה יוריסית, פורמלית, זה מתבצע כהחלטת ממשלה ויש הצבעה. אבל הולכים על פי רוח המפקד בעניין הזה, ואם ביבי למשל היה נגד במהלך הזה, אז תאמין לי שהממשלה הייתה מצביעה נגד. אי אפשר לומר שזה החלטת ממשלה, זה החלטה שלו, והוא עשה את המהלך הפורמלי שצריך. אותו דבר גם עשה יצחק רבין. בסופו של דבר הוא הביא את זה להחלטת ממשלה, אבל זו הייתה החלטה שלו שהוא לקח אותה. ההחלטה הזאת לא מתבצעת בחלל ריק, היא מתבצעת בלחץ ציבורי קשה, תמיד פעם אחר פעם, והולך וגדל. אני חושב שבמקרה של גלעד שליט זה הגיע לדרגה באמת של אמנות, שרק היום אנחנו לומדים להכיר את כל המהלך הזה של יחסי ציבור. אבל זה לא קורה לבד. פה אני חושב שגם התקשורת הישראלית, יש שאומרו צריכה להכות על חטא, יש שאומרו צריכה לעשות בדק בית, אבל היא נרתמה, חלקה לפחות, נרתמה באופן מודע לתוך קמפיין, קמפיין ספציפי של יחידו, לא להפעיל לחץ על החמאס ועל הג'יהאד האסלאמי הפלסטיני והגורמים הפלסטיניים, אלא להפעיל לחץ על ראש הממשלה
ועל ממשלת ישראל כדי לקבל את ההחלטה שהם חושבים שזה נכון. כשנפתחת לך תוכנית חדשות, או מסתיים בתוכנית חדשות, בכל יום, בעניין הימים שגלעד נמצא שם, זה לא סיכור, זה לקיחת עמדה וקבלת השפעה. אי אפשר שלא להתייחס פה למרכיב של לחץ של דעת הקהל, שהפכה להיות בסופו של דבר מקל ואיום על ראש הממשלה. בעצם איימו על ראש הממשלה, וכאשר הדבר הזה עוד התחבר לצדק החברתי, זה כבר סתם את הגולה על יכולת התמרות של ראש הממשלה. תודה רבה. אמנון, בתור מי שהיה שם, הקמפיינים או התפקיד של התקשורת, אתה ידעת להשתמש בתקשורת, אני יודעת וזוכרת. אני לפני כן, כרקע לתשובה, רוצה להתייחס לדברים שהודי כלא תיאר בכישרון רב. הוא תיאר את המגעים שמדינה מקיימת עם נציגי מדינות אחרות, וכל מיני מהלכים דיפלומטיים וכיוצא בזה. אבל בתיאור הזה, עוזי משום מה שכח דבר אחד. חוץ ממדינות, למרבה הצער, יש גם ארגוני טרור. שהמדינות לא אינן מקיימות קשרים עם ארגוני טרור. הן לא יכולות להרשות לעצמן לקיים קשרים עם סוג הזה. אבל אתה רוצה להחזיר הביתה את האיש שלך. אז איך תעשה זאת? על ידי זה שתיפגש עם סרקוזי, שאולי יגיד כך או יגיד אחרת, או שתחפש דרכים אחרות. וכאן יש תפקיד לאותם אנשים שפועלים מחוץ לקופסה. עכשיו, האחריות כמובן היא בידי ראש הממשלה, משום שהוא בסופו של דבר צריך לקבל את ההחלטה. אבל הפעילות צריכה להיות מורכבת ולא רק בזירה אחת. עכשיו לגבי שאלת הלחץ. נתנו רק שאלה, אני מזכיר איתך לגמרי, ואפילו מגדיל לומר, שבמצב האחרון של גלעד שליט, וייתכן שבעתיד, אם התופעה הזאת לא תרפה מאיתנו, יש עודף אנשים מחוץ לקופסאות, שלעיתים נותנים את שירותיהם, ומתווכים מסוגים שונים, מכל הסוגים, כל מדינה גם מוכנה להעמיד את הארסנל של שליחיה המיוחדים והמוכשרים, אז הבעיה שהופכת בצד הישראלי, זה את מי להפעיל ואת מי לא, את מי לשים בה ולשחק עם הרבה מאוד שחקנים. זאת אומרת, הנקודה שלך היא נכונה, רק הרבה יותר מכפי שאתה חושב. אני לא נגד מיון ונגד בחירה ויוצא בזה, אבל אני רוצה לחזור לשאלת הלחץ. פה יש לי קודם כל תשובה שהייתי מגדיר אותה כרבע דמגוגית. באיזה מדינה אנחנו חיים? אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. מה זה מדינה דמוקרטית? מדינה דמוקרטית זו מדינה שבה מופעלים לחצים, שבה לציבור, לנו יש מה להגיד, ושראשי המדינה צריכים לשמוע את מה שאנחנו אומרים, אז הלחץ הוא בהחלט לגיטימי. עכשיו, לגבי הלחץ. אני רוצה להשוות, אנחנו בוחנים את הדברים במבחן התוצאה. אנחנו הצלחנו, למרבה הצער, חמש שנים, יותר מחמש שנים, בעניינו של גלעד שליט. והלחץ עזר לאותה הצלחה. ראש הממשלה קיבל החלטה, הוא זה אומר הקבינט, לא חשוב, הממשלה. אריה יגיד איזיק. מה? אריה יגיד איזיק. אריה יגיד איזיק, מפני שאריה, פעם באיזה מין ויכוח שהיה בינינו, אני לא יודע אם אריה זוכר, ואחת מתחיליות הבוקר. אתם מופיעים קבוע, יחד. אנחנו פאנל. כן, ואחד מתוכניות, עוד לפני שגלעד שליט שוחרר, שאלתי לאריה שאלה שלא קיבלתי עליה תשובה. והשאלה הייתה, אתה יודע, שאם לא נעשה כך וכך, גלעד שליט לא יישאר בחיים. אז אתה מוכן לקבל על עצמך את האחריות? התשובה של אריה, השתיקה של אריה אז, הייתה שתיקה של פה. הוא לא שותק, הוא דווקא. עכשיו, אמרתי ש... אז לא אמרתי, אז שותק, אבל לא חשוב. בדרך כלל, כשאני... עכשיו, אריה, תנו לי... תן לו תשובה, הוא אומר לו, זאת השאלה. אריה, תן לי לסיים. אני רוצה להדגים את הדברים על ידי דוגמאות שהוזכרו כאן. בעניינו של גלעד שליט במבחן התוצאה, אחרי חמש ומשהו שנים הצלחנו. דוגמה נוספת.
שתי דוגמאות נוספות שהוזכרו כאן, רון ארד, שלא היה לחץ, המשפחה הושתקה, סיפרו להם שזה תועלת העניין, כמו שעשו בשעתו, גם על זה היה ביקור עם יהודי ברית המועצות, שכן צריך לדבר על זה או לא צריך לדבר על זה, אני הייתי בדעה שצריך לדבר על זה ולתקוף ולתקוף ולתקוף, ואחרים אז בממשלה אמרו, מה פתאום, מה פתאום, אתם תשמעו שקט. והדוגמה השנייה היא הדוגמה שרונן הזכיר, זה הדוגמה של הבדואי המסכן הזה, תרבין. אם היה לחץ, תרבין היה מתי שהוא מוחזר הביתה. אבל אין לחץ, מפני שאין ציבור, אין דעת קהל, מפני שאין מסע של יחסי ציבור, אז יחסי הציבור האלה, אנשי יחסי הציבור האלה, שהשתתפתי בפגישות איתם, עושים דברים מבורכים, משום שהם בסופו של דבר הביאו לתוצאה הרצויה. תודה. אני רוצה להוסיף רק איזה אנקדוטה, לא אנקדוטה, איזה כתם אור או צבע לתוך שאלת המחיר. אני הייתי חיילת בלשכת הרושמן בזמן החטיפה לאנטבה. ונקראתי לחזור ללשכה, הייתי שוסית ונקראתי לשבת הזאת. ננעלתי שם למשך המבצע. ואני זוכרת את אותו צהריים לקראת המראה, כשעומר בר-לב, בנו של חיים בר-לב, נערך עם הכוחות לצאת לאנטבה, ואבא שלו יושב וצריך לקבל את ההחלטה. האם, מה זה לקבל את ההחלטה? לקבל את ההחלטה ולדעת שהוא משלח גם את הבן שלו למשימה שאין לדעת איך ישוב ממנה. ככה מחשבה קטנה על, על, על מחירים ועל מקבלי ההחלטות. כן, עוזר. לגבי תרבין, זה נכון שהמקרה הזה לא זוכה לתשובת לב ציבורית, אבל מי שמנסה להביא לשחרורו פועל מאוד אפקטיבית. משום שאין שליח ואין ישראלי שמגיע לצמרת המצרית, בוודאי ראש הממשלה, שלא מעלה את העניין שלו. בכל פגישה של נתניהו עם מובארק הנושא עליו, וגם בדרגי עבודה, כולל שלי עם סלימן ואחרים, זה תמיד עולה. אני לא רוצה לפרט מה התשובות שקיבלנו, לעתים קיבלנו חכות בסוף השנה האזרחית, או לא בזמן הרגיש הזה, תשובות שכאלה. אבל אני כן רוצה לספר, תשובה אחת שנתן מובארק מסביב לשולחן שקצת מעידה על ערך רוח. הוא אמר עוד פעם העניין של תרבין, ואז הוא היה בערך רוח נוסטלגי, הוא אומר, כשאני הייתי סגנו של סדאת כנשיא, הסתבר שהמשימה של לתת חנינות לאנשים נופלת עליי. אז הייתי צריך לטפל בחנינות, ובאותו זמן ישב בכלא המצרי איזשהו פוזיציונר, על לא עוול בכבו כמובן, וכל חצי שנה הוא היה כותב בקשה לחנינה והייתי צריך לטפל. אז הוא אומר, אז בפעם הראשונה שקיבלתי אמרתי לא בזמן הרגיש הזה, כעבור חצי שנה הוא אומר, אמרתי לא בשנה הפוליטית הזאת, וככה אומר, הבעיה נפטרה מאליה. וכאילו שלא הבנו את הבדיחה, הוא אמר, הוא מת. וצחק צחוק גדול. יחי ההבדל.